שלום לכולם, ושלום תגידו שלום, שלום לכולם, אילי כאן, ואנחנו נשחק קצת Survival Games, זה Survival Games פרק 4, אני משחק סולו היום, וכן, בהמשך אני אעשה סרטון עם תומר, אולי עם שלב, כן, אולי עם רון, יש הרבה, כן. ואנחנו משחקים ב-MCSG Gamer, MCSG סרבר, IP תהיה בדסקריפשן. כן, מקווה שנהנו. אני כל הזמן אפשר להגיד שאני מתחיל להשתפר בסורווייבל גיימס. אפשר להגיד שהולך לי הרבה יותר טוב שאני משחק עם אנשים, אפשר להגיד שהולך לי יותר טוב שאני מקליט. בוא נגיד להם, Hey guys, I am recording. Okay, שידעו. God damn it, I can't reach the golden apple. Can't stop, won't stop. אני אוהב את הבית הזה, הוא בניין די טוב. אני יודע שיש מישהו בבניין, וזה צריך להיות כל הזמן עם החרב. Can't stop, won't stop. אני הולך בתקווה שזה יהיה ניצחון היום. אני רק אומר לכם שתדעו, אני בחיים לא ניצחתי בהאנגר גיימס. בחיים. אני רוצה שזה יהיה ניצחון בהאנגר גיימס. בגלל זה אני צריך להשתפר ב-PvP. בגלל שאני די גרוע. בוא נעשה ככה. יאללה. אילי, תורי. בואי כמה דקות, אני מקליט. טוב, אז כן. אנחנו נעשה כנראה רק סיבוב אחד היום. ואנחנו... כן, נעשה רק סיבוב אחד. בזמן לעזוב את הבית הזה. בגלל שאני לא רוצה שיצוץ לי עכשיו בן אדם ויחסל אותי. and wreck me. כן. יש לי בשורות רעות. לא יכול. סליחה על רעשי רקע. אבל למה לא מסכימה? סליחה על הרעשי רקע, זה... לא לבד בחדר, יש פה. מה דווקא להסכים לנו? נכון? אמא שלי תמיד אמרת כן. מה קרה? מה עשיתי לכם? לא, מי דיבר אליך? לא, מדבר? לאן? יש לי את השריון הכי גרוע בעולם. הסתקתי. היי. יש שם 3 אנשים. שם. יש שם 3 אנשים. אחד מת. נשארו 2. אי אפשר להכניס פה לכלא? איזה בסה. אני יכול ללכת על הקלין. אם היו יכולים הייתי מכניסה את כולם. אני אלך לעשות את הקלין. שיט. אילי, מתי נסיים הסיבוב? מתי שאני אמות.
את החוץ שלא תמוד. ואחר כך תוריד, וואו! למה יש פה רכב? אני חייב שריון, אנחנו... תקשיבו חבר'ה, אנחנו חייבים להשיג שריון הרבה יותר טוב. בי סאקס. מישהו רדף אחרי אליי, מישהו לא רדף. רייקה פלינט. מה, בא לך לשחק בזמן תגובה? כן. עוד לא... מה זה רציתי לשחק איתך בזמן תגובה אם הייתי רציתי? מה? סמאפון. סיכוי אני מבקש מאמא שלך שוב? אולי תראו שלי יפה? נראה לי שהסיבוב שאנחנו הולכים למות פה חברים. קדימה, קדימה. לא למות, לא למות, לא למות. נו, נו, מה? הלאג, הלאג, מישהו לא נוכל. לא. הלאג. יש לו יולדת של נועה. איזה נועה? אתם רוצים או שאני יכול לעשות סיבוב אחד? טוב. כן? טוב, אז דקה. זה הכל היום חברים, כן? פשוט, וואו. טוב. תנו לייק וסובסקרייב.